חתיכת טמבל, יא חולה סרטן, יא בן זונה, תוריד הילוך. מדבר בו למסך ואז חוסם אחי עכשיו תורי צא לי מהחדר אתה יותר גדול מאבא שלי חושש עצמו סטלן אבל בסחי ברוקולי מאיים רק על כולם שנבוא רק לגליפולי חויר אם הוא שוקל פי 4 יותר מפיל טל מזיין את מאיה עד שתקרא לי פדופיל עושה לה סינוס קוסינוס במתמטיקה רגילה לא אתה בעלים שאתה רב איתם אחי אני יותר מגיל אז אוגה בוגה בוגה במגל נחוגה נסתובב הכל היום מה שחטוף מכות עם לום אחרי כל המכות תזכור עם מי התחלת לא משחק במי יותר גבר כי גם בזה נכשלת סיכום קצר לא מהם עליי בשיט דופק עליך דיסק בפעם החמישית ואם תשאל אותי יגיד לך יפה שזה אני כי הקונדום של הרצפה שלך גוגל שווה גוגל שווה גוגל שווה גוגל שווה גוגל שווה גוגל שווה עברתי סבתא עכשיו